למנה עיקרית, נכין היום טאג'ין כבש עם בטטה ופירות יבשים. בהמשך התוכנית, אנחנו גם נכין חלה מיוחדת. ואפילו נלמד אתכם איך לקלוע את החלה המושלמת, אבל זה עוד מעט. בואו נתחיל. יש לנו כאן כתף של כבש. אני באופן אישי אוהב שהכבש חתוך בקוביות קצת גסות, חתיכות כאלו. אנחנו חותכים את הכתף כבש. אפשר עם עצם, אפשר בלי העצם, עדיף לבישול ארוך. שהוא יהיה עם עצם, זה תמיד יותר טוב. אני חותך את הכבש בעזרת סכין שף חדה, ואני מתחיל בעצם לסגור את הכבש עם מעט מאוד שמן זית. נתחיל לסגור את קוביות הכבש בתוך סיר חם. בקיריים עם להבות עוצמתיות במיוחד, אבל חסכוניות מאוד באנרגיה. סגירה טובה של הכבש. אני מוסיף קצת פלפל גרוס לחתיכות הכבש, קצת מלח, ואנחנו מתחילים עם הבטטה. דווקא את הבטטה ואת הבצל, שימו לב שאנחנו חותכים פחות או יותר באותו גודל של הכבש, זה מאוד חשוב, שהכל יהיה אחיד, מה גם שזה עובר להיות בבישול ארוך, אז החתיכות של הבטטה צריכות להיות גסות, אחרת מה שייצא לנו זה בטטה שהיא מתפרקת בתוך התבשיל, ואנחנו לא רוצים את זה. אוקיי, בטטה אחת. יש לנו את הבצל שאנחנו נעשה ממנו רבעים, עם הקליפה. למה עם הקליפה? כי בתבשילים מהסוג הזה, גם אנחנו נעשה קרמל לפני זה, אבל בתבשילים מהסוג הזה, טוב, לדוגמה בצל ושום עם הקליפה, יש בזה גם טעמים טובים מאוד, וגם אני רוצה להגיד לכם שלתפוס את הקליפה אחר כך עם איזו חתיכה של חלה, שאחרי זה ידגימו לכם איך עושים חלה, זה מקסים בעיניי. סגירה של הכבש, הופך אותו לצד שני. לא סגירה אגרסיבית, עדינה, אבל עדיין שיהיה אטום. אנחנו נוציא את זה לקערה, ונמשיך עם הרוטב של הטאג'ין. ואני ממשיך באותו הסיר, כי כל הטעמים עכשיו של הכבש פשוט מונחים בתחתית הסיר. אין לנו כמעט שמן בתוך הסיר, ואז אנחנו מתחילים לעשות פעולה שבעצם תיתן את כל המתיקות לתבשיל הזה. אני מוסיף את הסוכר אל תוך הסיר. הסיר צריך להיות חם, ממש לוהט. ברגע שאני רואה שבצד של הסיר, הנה אני רואה את זה פה, בצד של הסיר מתחיל להיות ממש כמו בועות סוכר כאלה, קרמל, אני יכול להוסיף את הבצל. שיני שום גם שלמות אל הסיר עם הקליפה, ואני מתחיל לערבב את הכל עד שהבצל יזיב ויקבל צבע יפה עם הסוכר. השלב הבא זה להכניס את הבטטות אל הסיר, ואת כל זה אני מערבב, וחשוב מאוד הפעולה של הטיגון. צריך פשוט לטגן את זה עם המון המון סבלנות, בין 8-10 דקות, כדי שהכל, כל הטעמים נקדו בסיר, ואני יכול להמשיך עם הטיבול. מעט אגוז מוסקת, אני מגרה את האגוז מוסקת, עדיף תמיד להשתמש באגוז שלם ולא מוסקת תחון, בערך כפית אגוז מוסקת, מעט פלפל אנגלי, שייתן לנו קצת טעם מאוד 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 מתאים לכבש, כפית של אל. אנחנו נזרוק פנימה מקלות קינמון, 3 מקלות קינמון בערך, עלי דפנה, עלי 1 או 2. לכל זה אני מוסיף את הבשר. צריכים לערבב את הסיר טוב, עד שבעצם אנחנו רואים שכל הטעמים ששמתי בסיר נספגים גם בבשר, גם בבטטה, גם בבצל, הכל אחיד. ואנחנו מיד ממשיכים עם הפירות היבשים. אני משתמש בחומרי גלם טריים ואיכותיים, במחיר שווה לכל כיס. אני מתחיל להוסיף את הצימוקים, בערך
חצי כוס של צימוקים. אני מוסיף לזה חמוציות, שזה גם דבר שהוא מאוד מתאים לכבש. גם את האגוזים אני מוסיף פנימה. האמת שאני מת על אגוזים, אז אני אוסיף כוס. יופי. יש לנו שזיפים פה ללא גרעין, שחתכתי אותם לשניים. אני מוסיף אותם פנימה. כפית של כמון. עכשיו מגיעים הנוזלים. בערך חצי כוס של יין אדום. בערך כוס של ציר. יש לנו את כל המרכיבים בסיר. מה שצריך עכשיו זה רק סבלנות. צריך לתת לסיר פשוט להתבשל על אש נמוכה למשך שעתיים. אנחנו נסגור, נלמיך את האש. זהו. יופי, אז יש לנו שעה וחצי את הסיר בגז, בישול איטי, אש נמוכה. ועכשיו אנחנו נכניס אותו לתנור. למה בעצם? כי אנחנו רוצים פשוט לתת איזושהי צליה לבשר. אנחנו מכניסים אותו לעוד שעה בתנור. 150 מעלות. הסיר מתאים לתנור, יש לנו מכסה פיירקס, עמיד בטמפרטורה גבוהה, ובואו נראה מה יוצא מזה. אני רוצה להגיד לכם שאת הכלי הזה הכרתי לראשונה, כמובן ראיתי אותו בארץ, אבל לראשונה הכרתי אותו בצורה שחיברה אותי אליו במרוקו. זה היה באיזשהו שוק במרקש שטיילנו בו, ואז כשהולכים בשוק במרקש, יש לך כל מיני ריחות שאתה צריך להיות מאוד מאוד קשוב במרכאות לריחות האלה, ובאחד מהסמטאות הרחתי ריח חזק מאוד של בישולים, וכמובן אני כחולה על בישולים ועל אוכל, הלכתי בעקבות הריח, ופשוט הגעתי לאיזשהו דוכן כזה, ששם עמדה אישה מבוגרת, היא מטפחת על הראש, ואמרתי לה, שלום, אפשר לשבת ולאכול? היא אמרה, כן, בטח, תשב. מה להוציא לך? ואז היא הוציאה לי טאג'ין, שיצא מגחלים, ממש בוער כולו. הרמתי את הטאג'ין, ובטאג'ין הזה ראיתי טאג'ין של כבש עם פירות יבשים, שישב על גחלים כמה שעות. אני רוצה להגיד לכם שזה אחד הדברים הכי טעימים שאכלתי בחיים שלי. אז בוא נוציא את שלנו, ונקווה שזה יצא דומה. יופי. טוב, אז הסיר יצא מהתנור. מה שאנחנו עושים עכשיו זה רק המזיגה. כבר אתם יכולים לראות שהכל כאן צלוי. אני רואה את הבטטה צלויה, אני רואה את החתיכות של הכבש צלויות היטב. מה שהתנור עשה לזה זה פשוט צמצם לזה את הנוזלים. זה נראה ומריח מדהים. ואנחנו מתחילים לסדר בכלי, בטאג'ין. אנחנו מוזגים קצת מכל דבר בהתחלה. לא מוותרים כמובן על הבצל, לא מוותרים על הצימוקים, לא מוותרים על הבטטה. אני רוצה להגיד לכם ששידוך של בטטה וכבש זה שידוך בעיניי מושלם. יש לנו פה כמעט כל מה שאנחנו צריכים. עוד חתיכה של כבש למעלה, אני חושב שזה מנה מכובדת ויפה. אנשים כמוני, אנשים גדולים, אני חושב שזה בסדר גמור. וקצת לפני שאני מכניס את הטאג'ין לעוד סגירה קטנה בתנור, אני מוסיף לו שתי פלפלים מתוקים מלמעלה, שהשריתי במים קרים לפני זה, סוגר את הטאג'ין ומכניס אותו לעוד חצי שעה בתנור, על מנת שהטאג'ין ככלי בישול, הרי טאג'ין זה כלי בישול, יקבל את כל החום, גם מלמטה וגם מלמעלה, והחרס יסגור עליו, וזה עומד להיות משהו מדהים. שילחו אלינו את מתכוני סעודת השבת שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. בישול מוצלח מתחיל עם הסירים והמחבתות של פוד אפיל. לופרה, תנורים, קיריים וקולטי ידיים. יצירת אומנות מתוצרת איטליה אצלכם במטבח. זוכרים שהבטחתי לכם שנלמד לעשות את החלה המושלמת?
הנה הגיע הרגע. חלה מושלמת לסעודת השבת, ולכן הזמנתי אליי את מומחי החלות, יהודה אבו, ממאפיית הצבי. יהודה, איך הופכים בעצם למומחי חלות? מה... מאיזה גיל אתה עושה חלות בכלל? אני מגיל... אתה נראה לי נולדת עם חלה, כן. זה כאילו... בגיל 16-17 התחלתי כבר להתחיל להכין חלות. אני רוצה שתראה כמה צורות של חלה, כאילו איך אנחנו קולים פשוט חלה, okay. אבל לפני זה אני רוצה שגם נעשה הפרשת חלה, okay. וגם נדבר על הפרשת חלה. אני רוצה שתסביר לי מה... איך זה עובד לגבי הפרשת חלה. אוקיי. Okay. בעיקרון כל אישה בבית מכינה בצק, שזה בעצם בצק, כמה יש לנו פה? יש לנו פה 3.5 קילו בצק. אוקיי, שמעל 1.7 קילו אנחנו בעצם צריכים להפריש. כן, זה, אבל זה לפי כל הדעות, יש לך את כל מיני רבנים למיניהם והלכות למיניהם. ואני הבנתי שהיום בכלל אפשר לקנות בצק מוכן. כן, אצלנו מוכרים את... זאת אומרת, לא צריך להתאמץ וכזה. בדיוק, מגיעים למאפייה שלנו, יש לנו בצק מוכן. מוטפח והכל. קונים, הכל, באים, רק לוקחים את זה הבית, מכינים את החלה, נותנים לזה תפיחה. יאללה. אז אני רוצה שתראה לנו הפרשת חלה, ככה... אוקיי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קישנו תותיו וציוונו להפריש חלה מן העשה. אמן, אמן. הרי זו חלה. וזהו. זהו, פשוט מאוד. זהו. שמים את זה בנייר כסף, משהו? מה עושים עם זה? בדרך כלל יש כאלה נשים שלוקחים את זה, שמים את זה בנייר כסף, שורפים את זה, כל אחד וה... אבל פשוט זה הפעולה הזאת, זה בעצם הפרשת חלה, זהו. והבצק אפשר להשתמש. אוקיי, יאללה, כליית חלות. אוקיי, אנחנו עכשיו נדגים את החלה. שזה בעצם, איזה חלה אתה הולך להדגים? זה, החלה הזאת שגם נאפה אותה והכל. אז בעצם את החלה הזו. כן. שזה בעצם חלה בצורת פרח. כן. שזה משתי... משתי צמות של 300 גרם. שתי צמות של 300 גרם. 300 גרם. פשוט מאוד לקחת את ה... לשים אחד לאורך. אחד לאורך. ומעליו לשים עוד אחד לרוחב. פשוט מאוד להתחיל את הכלייה הראשונה, להתחיל מפה, בשלישייה הזאת, כמו, להתחיל כמו צורה של... זאת אומרת, אחד מצד שמאל ואחד מצד ימין, שזה כן. בעצם עושה את הקשירה הראשונית. כן, הזנב הזה פשוט מאוד מכניסים אותו כלפי מטה. יפה, אוקיי. מכניסים אותו כלפי מטה, ואז אוקיי. נותנים את הסגירה. אוקיי. זה השלב הראשון של החלה. זה בעצם השני... מה שמסלסל אותה. כן, השלב השני זה פשוט מאוד לעשות ככה, ו... זאת תהיה החלה מוכנה. ואנחנו מקבלים את כל הצורה הזאת, כאשר כל הזנב הזה בעצם נשאר למטה. כן. ואנחנו מניחים את זה כאן, בתבנית אפייה, נכון? נכון. עכשיו, החלה, מה שאנחנו עושים, גם משתי צמות. שתי צמות של חלה. גם משתי צמות, אבל בעיקרון הכלייה מעבירים אחד ללמעלה. את מה ש... את מה ש... אני לא יודע איך... תקרא לזה זנב. אוקיי. זנב של בצק. מעבירים אותו לפה. עכשיו אנחנו עוברים לשיטת ה-X, זה אומר. שאנחנו את שתי אלה, אנחנו משתמשים בשתי אלה, סוגרים ככה, עוזבים אותם בצד, סוגרים את שתי אלה, וככה, וסוגרים את החלה. וזה החלות שלנו, יש לנו את האמת, כל סוגי החלות. חלה נוספת ואחרונה, שזה בעצם כן. החלה הזו. כן. שזה חלה שמורכבת מארבע צמות. מארבע צמות, זה החלה, אוקיי. מה שבדרך כלל עושים. שבעצם מה שאנחנו עושים בהתחלה, אנחנו מדביקים. את כל, הקצוות. את כל הקצוות. את כל הקצוות. ומתחילים אחד-אחד לפי הסדר בעצם. בדיוק. עושים הצלבה, פשוט מאוד הצלבה, מורידים... שני הקיצוניים, נכון? שתיתן לנו את הקשר בעצם. כן, ו... ולאט לאט אנחנו מתחילים אחד לפה, אחד לשם, אחד לפה, אחד לשם, עד שזה בעצם... האמת שגם אם קצת טועים בזה, אתה יודע, אני ניסיתי כמה פעמים וגם אני טעיתי בזה, אבל בסופו של דבר זה יוצא, אתה כן. מבין? כן. עם ההתפחה ועם האפייה, וואלה, כן. יוצאת לך חלה. אז... ומה שחשוב, והכי חשוב בעצם, זה השורה התחתונה, שזה הטעם. ויש לנו בעצם את החלה שתפחה כבר, והיא בצורתה המושלמת, כמו שאנחנו רואים פה, מהממת, חלה בצורת פרח. זה, האמת שזה מאוד מאוד יפה לשולחן שבת, דבר כזה, זה... אוקיי, ביצה סומסום. מה שנשאר לנו זה רק לצפות בביצה. מה אתה ממליץ, צהוב ביצה ומים או ביצה שלמה? ביצה שלמה. אוקיי. כמה שאתה יודע, שלא יישרף רק מהצהוב לבד. אוקיי. ופשוט מאוד רק מצפים ושמים סומסום ומכניסים לתנור. 180 מעלות, כמה זמן בערך? בערך כ-20 דקות. קיבלתם כאן שיעור איך בעצם קולים חלה ואיך חופים חלה, באיזה חום וכמה זמן. תנור שחומה מראש. יופי, יהודה. חלה בתנור, עכשיו מתנור לתנור, אני הולך להוציא את הטג'ין, שהוא גם בעצם מוכן.
הג'ין בוער, הוא רותח, ממש רותח. אנחנו נניח אותו. יופי. יש לנו פה, אנחנו רואים את הצליעה של הכבש, אנחנו רואים את הצליעה של הבטטה. יהודה, יקירי, מה שנשאר לנו זה רק לטעום את הטאג'ין. תודה רבה לך שבאת לתת לנו ככה שיעור מאלף בחלות. ותודה גם לכם, בבית. אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא עם מתכונים נוספים ועם טעמים של שבת. ערב שבת שלום לכם, להתראות.